מרבית ההכנות דומות לכל מטופלת פריון וכוללות כמה בדיקות. ראשית, צריך לעשות בדיקות שהן בעיקר למטרת ברור בריאות תקינה של האישה לפני ההיריון, כדי להתאים את הכניסה להיריון במצב בריאותי תקין ככל האפשר. כמו כן, כל אישה צריכה לעבור בדיקת שד, ממוגרפיה, בהתאם להנחיות הכירורגים. היא צריכה לעבור משטח מצוואר הרחם כדי לראות גם תקינות של המערכת הגינקולוגית, אולטרסאונד של האגן כדי לוודא שהרחם ואיברי האגן תקינים והרחם ערוך ומוכן לקליטת הריון. אם האישה היא יותר מבוגרת, אז הרבה פעמים הרופאים מבקשו ממנה עוד בדיקות כדי להגביר את הסקר הבריאותי, נקרא לזה ככה, לפני הכניסה להיריון. יש כמובן בדיקות נוספות, ואנחנו בעצם מדברים כרגע על כל הנושא הגנטי. הכוונה היא שהמטרה היא לראות אם בן הזוג נשא למחלה גנטית, ואפילו להוסיף על זה התייעצות עם גנטיקאי כדי לקבל מקסימום שאפשר מבחינת שהילד העתידי לא יהיה חולה במחלה גנטית. לגבי מטופלות שעושות טיפול בתרומת ביצית ומשתמשות גם בזרע תורם, אז כמובן צריך לבדוק עם בנק הזרע שממנו לוקחים את זרע התורם אילו בדיקות גנטיות עבר התורם. אין שום בעיה אם התורם או הבעל לצורך העניין או אפילו התורמת הם נשאים של מחלה גנטית. מה שחשוב הוא שרק אחד מהצדדים הוא נשא, ושאתה בודק שהצד השני הוא לא נשא, ובצורה כזאת אתה מבטיח בעצם שהילד לא יהיה חולה באותה מחלה. הבדיקות האלה בעצם יעשו את המקסימום שהתהליך וההיריון יהיה בריא, ואת המקסימום שיוולד בעצם ילד בריא בתהליך הזה.